היי, אנשים, מה קורה? דוק, שוב פעם, אני מיכל. אז היום אני אעשה לכם את סקירת קופסת גלוסי בוקס דצמבר 2013, שזה החודש האחרון בשנה הלועזית, כן, 2013, ואז יהיה 2014, וזה יתחיל מההתחלה. אז בעצם הקופסה הזאת, זאת קופסה מיוחדת, כי זה גלוסי בוקס סילבסטר, ובעצם לכבוד השנה החדשה, כמו שאמרתי כבר. אז אמרתי לעצמי, בואו נעשה את זה הפעם קצת שונה, תגידו לי בתגובות למטה אם אהבתם את ה... את ה... קצת שונה הזה, כי מה שאני רוצה לעשות זה בעצם להראות לכם מה התגובה שלי כשאני פותחת את קופסת גלוסי בוקס. זה אירוע מרגש, כי זה לכבוד הסילבסטר, אז זה חייב להיות קופסה מדהימה, זה חייב להיות הקופסה כנראה הכי טובה שלהם, ואם זה לא יהיה ככה, אז הם יצטרכו לשפר קצת את העניינים. אתם יודעים על מה אני מדברת, כן כן. אז ממש עכשיו אני אעשה לכם את האנבוקסינג הזה, כמו שאומרים באנגלית. בעצם עדיין לא פתחתי את הקופסה הזאת, אני אפתח את זה מול העיניים המדהימות והמעממות שלכם. ואז אז דבר ראשון מיוחד זה המגזין שלהם, שהוא בצבע שחור. נראה לי שהם ניסו להיות קצת מיוחדים, אז הם אמרו בוא נלך על צבע מפתיע שחור. כל הזמן הזה זה ורוד ורוד ורוד, כסוף, כמו שאתם רואים, כסוף לו, מאוד מבריק. אהבתי, אהבתי, אהבתי. אבל את האמת שאני יותר אוהבת את הוורודה, כי הוורודה יותר יפה. אבל גם זה יפה. ועכשיו להסתכל. וואהו! טוב, זה הפוך. וואהו! כן. אמא, שלא יודעת. טוב, דבר ראשון, מדהים. תראו מה הם עשו כאן, כאילו 2014, ופשוט פותחים. זה קשור תמיד בסרט, סרט גם אפור כזה. גם הקופסה אפורה, מה אמרתי שזה כסוף? אפור כסוף כזה. נו טוב, אז קצת, אתם יודעים. בקיצור, פה בעצם רשום את כל המוצרים, מאוד אהבתי את הכרטיסייה. Happy New Year 2014! ופה יש של אננדה, לא מתפשרת בנוגע לאור שלך. כן, זה של ה... מה זה בעצם? נראה לי סתם פרסומת. וסתכלו איזה חמוד, כתוב במדבקה Happy New Year. מוכנים? אתם רואים? ואז אני. אני יוצאת עיניים, ואתם רואים, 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 מי לא רואה, מי לא רואה? רואים את הכל, ולפתוח עיניים? וואו, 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 סבבה. דבר ראשון שאני רואה כאן זה תחליב... זה ספרי לשיער. דבר שני שאני רואה כאן זה, זה מהאננדה הזה שאמרתי לכם, גרנו, מה זה? גרנובל נאט, הר דפנס טריטמנט. גם לשיער, לפי מה שאני מבינה מזה. עוד משהו שאני רואה כאן זה... וואו, אני מתלהבת מזה. זה שפתון גלוס של קרליין. זה מגניב, ויש לו SPF 15, מספר 905. בוא נראה איך הוא נראה. בבקשה שייצא צבע יפה. בבקשה, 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 בבקשה. בוא נראה את הצבע בשידור חי. וככה הפאקג'ינג, ככה זה נראה כאילו, וזה הצבע, בואו נראה.
וואו, איזה צבע מהמם. אני ממש אהבתי. יש לי צבע שדומה לזה, צבע ורוד פוקסיה כזה, סוג של דובדבן, משהו כזה. זה מרגיש מאוד לחוטי, אז באמת שפתון גלוס כזה, ולגמרי פיגמנטי, מאוד אהבתי. נראה לי אני עומדת לחרוש על זה, אני כבר מכירה את עצמי. דבר שני שאני פחות מתלהבת ממנו זה, כן, תחבושת של אולווייז, וואלה. זה לנשים שבינינו. מה אני יכולה להגיד לכם על זה? זה פשוט משהו שאת יכולה להשיג אותו בפחות מאגורה, אם קיים כזה דבר. כן, אז שסופגת פי 10. וואו, אני מרגישה מה זה מובכת, אני פשוט אסיים את זה כאן. והדבר האחרון שאני רואה כאן זה של מינוס 417, ככה קוראים לזה, שזה בעצם קרם ידיים. טוב, הוא מאוד מאוד חמתי, מאוד חמתי, ויכול להתאים לאור יבש מאוד מאוד. יש איזה ריח של אישה מבוגרת. לא שיש לי משהו נגד נשים מבוגרות, זה פשוט שיש לזה ריח של אישה מאוד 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 מבוגרת. ועכשיו אני מקבלת תגובות שנאה בשלוש, שתיים, אחד. למה עשיתי אחת, שתיים, שלוש, ואמרתי שלוש, שתיים, אחד? השכל שלי. והדבר האחרון שאני רואה פה זה בושם של Nine West, שזה מאוד מוכר, קוראים לו Love Freakies. וואו, כמה עתיד עכשיו להעביר, פעם הבאה להיות יותר זירה מחד. זה לא ריח שהייתי קונה לעצמי, למרות שממש אהבתי את הריח, זה פשוט שריח ש... לא יודעת, שלא מאפיין אותי נראה לי. ואני שונאת כל הזמן להגיד לכם, זה ריח טוב, זה ריח טוב, כי וואלה, אתם לא יכולים להריח את זה. אז זה שאני אומרת שזה ריח טוב, אני לא באמת מתארת לכם את הריח. אז פשוט לכו, חפשו באינטרנט, בכל מיני חנויות, איך זה מריח. מה אני חושבת על הקופסה? עדיין לא התנסיתי במוצרים, אז וואלה, כאילו, אין לי זכות דיבור. אם אני חושבת שזאת הקופסה הכי טובה לשנת 2013, והם... עשו ממנה משהו שמתאים לאירוע של הסילבסטר? לא. אני אכנה איתכם? לא. המוצר שאני הכי התלהב להתנסות בו זה כמובן השפתון של קרליין. אני בטוחה שכמו שאמרתי, אני אשתמש בו הרבה הרבה הרבה. זה אופס. אני לא אשקר לכם, אני גם מאוד ארצה להתנסות בזה ובזה ובזה. אבל הם לא המשהו ה... נידי הזה, משהו שאני כל כך צריכה כי הוא מושלם. אתם מבינים? לאן אני חותרת? בעצם הזה אני אוסיף לאוסף הדוגמיות פסמים שלי מגלוסי בוקס, שברובם אני לא כל כך משתמשת, אבל פשוט קשה לגמור את כל הדוגמיות האלה בבום, אתם יודעים כאילו. והמוצר שהכי פדיחו שאני הכי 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 פחות מתלהבת ממנו זה כמובן ה... עכשיו בטח בתגובות למטה יכתבו מה זה טבעי אבל, כאילו לכל בת יש את זה, זה משהו שאנחנו חייבות. סבבה, אבל זה משהו שכמו שאמרתי זול, מאפן ו... לא הייתי רוצה לקבל בקופסה. בבקשה, אל תשנאו אותי. טוב אנשים, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. וזהו, סיימתי, ביי!